מה זה רומנטיקה? זר פרחים? להחזיק ידיים? להזדקן ביחד? לעשות פיקניק? ביחד? לשבת ולראות סרט? לשבת ולראות את השקיעה? כל אלה. במרוצת הזמן ניסיתי הרבה דרכים להגיע לרומנטיקה. שיטות חיזור שונות ומשונות. ניסיתי לנגן. ניסיתי לצייר. עשיתי שירה, אבל זה לא עבד. שום דבר לא עבד. עד שגיליתי את אומנות קיפולי הנייר. עד שגיליתי את האוריגמי. בדייט הראשון, אני תמיד מביא פרח מנייר. זו מחווה קטנה, אבל היא עושה את העבודה. הבחורה לא רוצה לראות אותך מתאמץ יותר מדי בפגישה הראשונה, זה מעיד על נואשות. מצד שני, היא גם לא רוצה לראות אותך לא מתאמץ כלל, זה מעיד על חוסר עניין. ככה שזר פרחים זה מוגזם, פרח מנייר זה מושלם. דייט שני. פה כבר דרוש ליטוש של יצירתיות. מלאכת הקיפול היא פעולה מאוד מכנית. ברגע שעשית אותה מספיק פעמים, קטן עליך. בדייט השני אני שותל איזשהו משפט לגבי הקיפול. לידי הבאתי לדייט השני צפרדע ורשמתי עליו, זה בגלל שהלב שלי מקפץ כל פעם שאני חושב עליי. ככה זכיתי בנשיקה הראשונה שלנו. בדייט השלישי החלטתי להביא אותו בקיפול יותר מורכב. הכנתי לציפור שמזיזה את הכנפיים. כתבתי על גבי הכנפיים שלה, כי המחשבות שלי כל היום התעופפו בגללך. לדייט הבא הכנתי לה קופסה מנייר, ובתוכה שמתי לב מנייר גזור. כשנתתי לה אותו, אמרתי לה, עכשיו הלב שלי שלך, בבקשה אל תקרא אותו לגזרים. אני ועדי כבר די רציניים, זה בדרך כלל מה שקורה לאחר הקיפול הרביעי. ככה ראיתי את עדי חצי ערומה בפגישה הרביעית. בדייט החמישי הכנתי לכוכב. זה אחד הקיפולים שאני יותר אוהב. יש לו סימטריה מהממת בעיניי. בזמן ששכבנו על גבי מחצלת בחוף הים והבטנו בכוכבים, וצחקנו וקשקשנו, הבאתי לה את הקיפול, ואמרתי לה, את הכוכב שזורח מעל ליבי ומאיר את חיי. Your life, you go away.
משם המשכנו לבית שלי. שם, בחדר השינה, למשמע השיר Love Will Tear Us Apart, הגרסה האקוסטית, התעלסנו. לאחר מכן, בזמן ששנינו שכבנו על הגב, מזיעים וקצרי נשימה, עדי אמרה לי, אני חושבת שאני מאוהבת בך. הבאתי לך משהו? מה הפעם? תראי. צוחק, נכון? לא, זה נלחמתי. דפוק בראש. פשוט מאפן, אין לי מילים. ספגר. אחד דיסלג. זה קורא לך נעם בטח, כן. כנראה שכן. כל פעם שהיינו מסתבכים, אני מתקפל. Like an angel, your smile is divine, but you keep me guessing, will you ever be mine? Devil or angel, please say you'll be mine. Love me or leave me, I made up my mind. Devil or angel,